מצא ארנק או כסף בשבת, אסור לו ליטלו, אף על פי שירא פן יקדמנו אחר, ואף אם לוקחו ועומד תחתיו ואינו מעביר 400 ברשות הרבים, אסור משום מוקצה. ומכל מקום יכול לדחוף את המציאה ברגלו למקום מסתור עד אחר השבת. מי שהוצרך לילך חוץ לתחום בשבת מפני הסכנה וכדומה, טוב יותר שירכב על חמור וכדומה, מאשר שילך ברגליו ויעבור על איסור תחומין. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.